אמור גנץ נפגש ביום חמישי עם ראשי הרשימה המשותפת. ועכשיו, זה הזמן לשאול את איימן עודה, איך היה בפגישה, ובכלל מה הוא חושב על התמונה הזאת. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב, אלה. לגבי התמונה, זה חלק. זה חלק ממסע הדה-לגיטימציה נגדנו, שנתניהו מוביל כבר משנות ה-90. תהיה לעצמך שחברי כנסת נבחרים בדרך דמוקרטית, עם ערכים אוניברסליים, דרך אגב, ערכי השלום והשוויון שלנו, אני חושב 90% מעמי העולם מסכימים איתנו לגבי, עושה מאיתנו קבוצה, ואנחנו מייצגים לא פחות משחקי המדינה. אבל זה לא כל כך, לפחות לכחול לבן, הם מאותתים גם הבוקר שאופציית ממשלת המיעוט בסיוע של הרשימה המשותפת, זאת אופציה קיימת באמת. האם זה אמיתי? האמת שגם אני לא חושב. יכול להיות שיש סיכוי מסוים לזה שהוא לא עולה על 10%. אנחנו מבחינתנו, מה שיקדם את ערכי השלום והשוויון, אנחנו רוצים לתרום את חלקנו. הכדור נמצא במגרשו של גנץ. אם תשאל אותי, אני חושב ש-50% יהיו בחירות חדשות, וכנראה הסיכוי לאחדות לאומית, מה שנקרא אחדות לאומית, הולכים וקטינים כל הזמן, וכנראה שגם קשה עם החרדים, לכן יש סיכוי גבוה לעוד בחירות. תגיד, אתמול בני גנץ אומר, ילדי ישראל לא יגדלו יותר במדיניות של שנאה, של פילוג, של שיסוע. מה יכול להציל בעצם את סביבת הגידול הזאת של ילדי ישראל? איזה ממשלה יכולה להיות כאן שתציל? אולי ממשלת מיעוט איתכם, זו האופציה היחידה? האזרחים הערבים הם בני המקום, מפה הם שופים את הלגיטימציה שלהם, וגם הם אזרחים, אנחנו נציגים שלהם נבחרים. אין ספק שהשסע הזה הערבי-יהודי צריך לבוא מישהו ולומר, חברים, אנחנו נשאר פה ביחד כל הזמן, ערבים ויהודים. אין אופציה אחרת. אבל אתה יודע, אתה אומר את זה, אתה אומר את זה, ואני מחזיר אותך לתמונה של ראש הממשלה. אני מחזיר אותך לציוץ הזה. כי אתה מדבר על דו-קיום ועל הצורך לחיות ביחד יהודים וערבים, וראש ממשלת ישראל באיזשהו מובן אומר, בוא נה, הערבים האלה זה כאילו האויבים של אותם אנשים שאני מצטלם איתם, חיילי צה"ל. אתה מבין את מה שנאמר כאן? לא, זה ברור מה, הוא אמר שאנחנו משמידים ילדים, לא הוא מהמשרד שלו, מהלשכה שלו, הוא אמר שאנחנו גונבים, הוא אמר שאנחנו, אני, מניף דגל דאעש, כך אמר בכנסת, אתם הח"כים מניפים דגלי דאעש, אין לו בעיה לשקר במצח נחושה, אין לו בעיה, והוא יודע שהוא משקר, אין לו בעיה, למה? הוא חושב, במידה ואנחנו לגיטימיים, אז הוא צריך לשכנע לא פחות מ-65% מהיהודים. במידה ואנחנו לא לגיטימיים, הוא יכול לספק מ-51% מהיהודים, והוא יישאר ראש ממשלה. הכל בשבילו פוליטי, ציני. תראה, מה, הוא לא ישב איתנו? הוא לא ישב איתנו מספר פעמים? אין לו תמונות יחד איתנו? מה הדמגוגיה הזולה הזו? אתה ישבתם? ישבנו לפני שנה וחצי, לפני שנתיים, לפני 3 שנים, דיברנו על תקציב המדינה, דיברנו על כל מיני נושאים, לפעמים דיברנו על נושא האלימות והפשיעה. פתאום הרגשתם שהוא אוהב אתכם, אה? שהוא היה זקוק לכם, פתאום הרגשתם שהוא גם אוהב אתכם. לא, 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 לא עניין של זקוק. אנחנו הכי רחוקים מבנימין נתניהו, אבל הוא ראש ממשלה, נבחר בעל כורחנו. האם אנחנו צריכים לשתף פעולה? האם אנחנו צריכים לדרוש את הזכויות שלנו, להיאבק, לשבת איתו, לנסות לשכנע? זה חלק מתפקידנו הפרלמנטרי, אבל אנחנו נגדו פוליטית, זה הכי ברור. טוב, בוא נדבר על מה שנקרא החיים עצמם, שגם מתקשרים. אתה הזכרת את אלימות במגזר הערבי, ואתה יודע, אחרי כל ההפגנות והמחאות והחסימות, הנה אנחנו רואים שוב בסוף השבוע 2 הרוגים ועוד 9 פצועים, שום דבר לא משתנה. מה יהיה? תשמעו, לגבי טורעאן, כולם ידעו על המקרה, וגם המשטרה לא ידעה על המקרה, לא עשה כלום. לגבי כפר קרע, כולם ידעו על המקרה. פיראס בדחי, ראש המועצה המקומית, סיפר לי שיש סיכון שיהיה הרוג בכפר קרע, והוא דיבר עם המשטרה, לא עשו כלום. מודר יונס, ראש המועצה המקומית ערערה, ישב לידי מול ארדן ומול מוטי כהן, מפכ"ל המשטרה, ואמר להם, יהיה רגע.
רצח בערה תוך מספר ימים. תעשו משהו. לא עשו כלום. תגידו לי בבקשה, מי יכול לאכוף את החוק? מי יכול למנוע את הנשק הבלתי מורשה, את כנופיות הפשע, את הפרוטקשן, את השוק האפור? תסבירו לי בבקשה. אבל אתה אומר, רגע, שנייה, איימן עודה, מה אתה אומר בעצם? שאנשים פונים למשטרה והמשטרה לא זזה? לא עושה כלום? חד וחלק, לא רק אנשים, ראש מועצה מקומית, מודר יונס, ראש מועצה מקומית, ערה וערערה, ישב לידי מול ארדן, מול מוטי כהן, ואמר להם, יהיה רצח בערה וערערה תוך מספר ימים, והוא ידע איפה, כי כולם יודעים, כי יש יריות כל הזמן, בין שני בתים יש יריות כל הזמן. אבל חבר הכנסת עודה, מה היה קורה אם המשטרה הייתה נכנסת לשם ומתחילה במסע מעצרים, ואנחנו כולנו יודעים שהם לא בדיוק היו זוכים שם לתמיכה מסיבית, השוטרים. השאלה הזו משגעת אותי. פתאום אתם חושבים שיש לנו אוטונומיה? פתאום אתם מחשבים שאנחנו מדינה אחרת? פתאום אולי הם צריכים לקבל ממני אישור בשביל להיכנס לגבולות הריבונות שלנו? מה קרה לכם? יש מדינה או אין מדינה? יש משטרה או אין משטרה? מה זאת אומרת? הם מבקשים אישור ממני? את יודעת מה? כשערבי רוצח יהודי, מה הם מבקשים ממני רשות? או שהם נכנסים ומגיעים לנשם. אני לא מבין באמת. מה אתם חושבים שאנחנו מדינה עם גבולות? חבר הכנסת עודה, אני רוצה בכל זאת לחזור לנושא הפוליטי לסיכום, ממש במשפט אחד. הרי כל הנושאים האלה אתם מעלים אותם בפגישה גם עם גנץ, וגם דיברתם עם נתניהו בעבר, וגם עם השר לביטחון הפנים. אבל גם גנץ לא באמת עושה מאמצים גדולים כדי להרכיב איתכם ממשלה. זאת אומרת, בסוף אתם צועקים, אבל מי שומע? טוב, עכשיו אתה חושב שכחול לבן הם כוס התה שלנו? ברור שיש פערים אידיאולוגיים, ברור שאנחנו אחרי עשור של הסתה ודלגיטימציה נגד האזרחים הערבים, כל זה ברור. אבל בוא נחזור לסוגיה הזו. תשמע, אני אחד מהבעיות, באמת בעיות רציניות, כמה המדינה מפסידה כסף מהפשעה בקרב האזרחים הערביים? אני עושה מחקר על זה. אני אומר לך, זה מתקרב ל-5 מיליארד שקלים מדי שנה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, העלמת מיסים, הלבנת הון ופרוטקשן שמבריח את העסקים. כן. זה גורם להפסד 5 מיליארד שקלים בשנה. אז אני פונה לאוצר, אומר להם, תוכנית מערכתית, תשקיעו 2 מיליארד שקלים בשביל להרוויח בשנה הזו, בשנה הזו כבר, להרוויח עוד 3 מיליארד שקלים. ובכל שנה עוד 5 מיליארד שקלים. תעשו משהו, למרות שחיי האדם יותר חשובים מכל הכסף, אבל בכל זאת, גם בממד הכלכלי, תעשו משהו. אוקיי, איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, תודה רבה שדיברת איתנו, חבר הכנסת עודה כמובן. תודה רבה אדוני שדיברת איתנו הבוקר.